פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם בשבת זו, פרשת ויתחנן, היא הפרשה שיוצאת תמיד לאחר תשעה באב, כמו שהטור מביא בסימן תכ"ח: מנו ויצרו, צומו וצלו, עמדו ותקעו. הווה אומר, קודם כל קוראים פרשת במדבר, שזה המניין של בני ישראל, ואחרי זה מגיע חג העצרת. צומו וצלו, קודם שמים את צום תשעה באב, ולאחר מכן פרשת ויתחנן, וזה הכוונה לתפילה. עמדו ותקעו, זה פרשת ניצבים, ואחרי זה ראש השנה. בפרשה הזאת, אומרים חז"ל, מבקש משה רבינו מהקדוש ברוך הוא 515 פעמים כמניין ויתחנן, שהקדוש ברוך הוא יכניס אותו לארץ ישראל. והקדוש ברוך הוא אומר למשה רבינו: רב לך, אל תוסף דבר אליי עוד בדבר הזה. והגמרא במסכת סוטה לומדת מכאן שהבקשה של משה רבינו להיכנס לארץ ישראל ותשובתו של הקדוש ברוך הוא: רב לך, אל תוסף דבר אליי עוד בדבר הזה, יש בתשובה הזאת משהו מעין מידה כנגד מידה, היות ומשה רבינו אמר לבני קורח: רב לכם בני לוי, אז באותו מטבע של מילים שהשתמש משה רבינו כנגד קורח, הקדוש ברוך הוא משיב לו במידה כנגד מידה ואומר לו: רב לך, אל תוסף דבר אליי עוד בדבר הזה. השבת זו גם שבת שנקראת שבת נחמה או שבת נחמו, על שם ההפטרה הראשונה מתוך שיבה דנחמתא, שבה אומר הנביא ישעיהו: נחמו נחמו עמי יאמר אלוקיכם. אנחנו היום רוצים לעסוק על נושא שקשור בפרשה, וחז"ל בגמרא במסכת עבודה זרה לומדים מכאן את שמו של הספר, ויסוד הדברים מופיע בגמרא במסכת עבודה זרה בדף כ"ה. כולנו מכירים את השם של ספר דברים בשם ספר משנה תורה, כי זה בעצם חזרה על מה שנאמר בארבעת הספרים הקודמים, ולכן השם שלו הוא משנה תורה, חזרה על התורה. זה מופיע גם בשני מדרשי חז"ל, אחד בראשית רבה, פרק ג': אמר רבי סימון: חמישה פעמים כתיב כאן אורה, בבריאת האור נאמר חמש פעמים, חמישה פסוקים שעוסקים באור, כנגד חמישה חומשי תורה. אחד, ויקרא אלוקים לאור יום, שהוא כנגד משנה תורה, שהוא מלא הלכות רבות. כאן מופיעים שני מילים לגבי האור: ויקרא אלוקים לאור יום, היום הוא ביטוי של אור, והאור הוא ביטוי של אור. מופיע פעמיים כינויים לאור. אומרים חז"ל, זה בא לדבר על ספר משנה תורה שיש בו הלכות רבות. זה מופיע פעם נוספת שם בראשית רבה. אומרים חז"ל: ספר משנה תורה היה סגנון ליהושע. ספר משנה תורה היה המסלול שבו יהושע בן נון הלך בו, ושוב מופיע המילה משנה תורה. זה השם הנפוץ לספר הזה, ספר דברים בשם משנה תורה. בספר דברי הימים ישנו שם נוסף לספר דברים, קוראים לספר הזה בשם ספר משה. כך כתוב שם: להקריב להשם ככתוב בספר משה. אומרים המפרשים: ספר משה זה ספר דברים, אלה הדברים אשר דיבר משה, אז זה הדיבור של משה, וספר דברים נקרא בשם ספר משה. בגמרא במסכת עבודה זרה מופיע שם נוסף. חז"ל לומדים מפסוק שמופיע בספר שמואל ב' בפרק א', שם סופד דוד המלך לשאול ויהונתן. כשהוא סופד לשאול ויהונתן, במהלך ההספד אומר: ויאמר ללמד בני יהודה קשת, הנה כתובה על ספר הישר. שואלת הגמרא: מהי ספר הישר? איפה זה כתוב? איזה ספר נקרא בשם תואר ספר הישר? אמר רב חייא בר אבא, אמר רבי יוחנן: זה ספר אברהם, יצחק ויעקב שנקראו ישרים. ספר הישר קוראים לספר בראשית, שזה הספר שעוסק באבות הקדושים, ולכן הוא נקרא בשם ספר הישר, כי שהאבות הקדושים נקראו בשם ישרים. איפה מצאנו את זה? מצאנו את זה בבקשה של בלעם. בלעם הרשע ביקש למות
כמו האבות הקדושים. לחיות הוא רצה כמו בהמה, אבל למות הוא רצה כמו האבות הקדושים. תמות נפשי מות ישרים ותהי אחריתי כמו. רוצה למות כמו האבות הקדושים שנקראו ישרים. רבי אליעזר אומר, זה לא ספר בראשית, אלא ספר הישר הוא ספר דברים. רבי אליעזר אומר, זה ספר משנה תורה. ספר משנה תורה, הנה שוב מופיע השם הזה משנה תורה, כוונה לספר דברים. והמי קראו לספר הישר, למה קוראים לספר הזה בשם ספר הישר? על שם פסוק שמופיע בפרשה שלנו. דכתיב ועשית הישר והטוב בעיני השם. בפרשה שלנו מופיע הפסוק ועשית הישר והטוב בעיני השם, ועל שם הפסוק הזה נקרא הספר הזה בשם ספר הישר. ביור נוסף אומרת הגמרא, רב שמואל בר נחמני אמר, זה ספר שופטים. למה קוראים לספר שופטים ספר הישר? שואלת הגמרא, דכתיב בימים ההם אין מלך בישראל, איש הישר בעיניו יעשה. יורד כתוב איש הישר בעיניו יעשה, לכן ספר שופטים נקרא ספר הישר. לפני שניגש לעמוד מדוע ספר דברים נקרא בתואר ספר הישר, נעסוק דבר ראשון בנקודה שקשורה להספד. הרי הדברים, המילה הזאת ספר הישר נלקחת מהספדו של דוד על שאול ויונתן. הוא מספיד אותם ואומר להם, בין הדברים שלו שהוא אומר, ללמד בני יהודה קשת. צריכים עכשיו ללמד את בני יהודה קשת. כמו מה? כתובה על ספר הישר. מה כתוב כאן? מה ההספד שהוא מספיד אותם? מה מונח בזה? ראיתי כמה וכמה ביאורים בעניין הזה, לא נביא את כולם כי זה לא הנושא המרכזי, אבל רק כדי לסבר את האוזן. אחד המבארים ראיתי, כותב שהעניין ללמד בני יהודה קשת, הוא אמר בהספד, כך נשא דוד בהספד על שאול ויונתן, הוא אמר, איבדנו את המחנכים של הדור. חינוך משול לחץ וקשת. כך אמר דוד המלך בתהילים, כחיצים ביד גיבור, כן בני הנאורים. בני הנאורים, בני הנוער, משולים לחץ, כחיצים ביד גיבור, כן בני הנאורים. אומר דוד המלך, הוא מקונן על מותם של שאול ויונתן, הוא אומר, ללמד בני יהודה קשת. אנחנו מהם למדנו כיצד צריך לחנך ילדים. איך מחנכים ילדים? כמו שאתה רוצה להגיע למרחק עם החץ, אתה מושך את המיתר קרוב ללבך, ככל שאתה מושך את המיתר יותר קרוב ללב, ככה החץ יגיע יותר רחוק. אותו דבר זה בחינוך ילדים. ככל שאתה מקרב את הילדים יותר לליבותיך, כך תגיע איתם יותר רחוק. וזה מה שכתוב ללמד בני יהודה קשת, כיוון שהחינוך של הילדים, כמו שאומר דוד המלך, כחיצים מיד גיבור כן בני הנעורים, אז זה הדרך שצריך לחנך אותם. זה הביאור הראשון בדברי ההספד שנשא דוד. ביאור שני מצאתי בספר של רבי יונסון אייבשיץ, יערות דבש, בחלק א' בדרוש י' ב'. הוא כותב שמה, ההספד ללמד ליהודה קשת, פשוט צריכים ללמד את עם ישראל מה זה קשת בענן. כמו שהגמרא אומרת במסכת כתובות בדף ע"ז עמוד ב', אומרת שם הגמרא שכל זמן שרב יהושע בן לוי היה קיים, לא היה קשת בענן. כך אומרת הגמרא גם, שגם בתקופתו של רבי שמעון בר יוחאי לא נראתה הקשת בענן. והיות ולא נראתה הקשת בענן, לא ידעו מה זה קשת. ידעו מושג שיש קשת, אבל לא ידעו איך זה נראה. אומר דוד המלך, רבותיי, ללמד בני יהודה קשת, כי כל התקופה ששאול ויונתן היו חיים, לא היה קשת בענן. בגלל הצדקות שלהם לא היה קשת. עכשיו כשהם הסתלקו מהעולם, אני צריך ללמד אתכם קשת, כי אתם עכשיו פעם ראשונה שתראו את זה. כי כל זמן שהם היו חיים, לא נראתה הקשת בענן, כי בו בתקופתו של רבי יהושע בן לוי ורבי שמעון בר יוחאי, עכשיו צריכים ללמד אתכם מה זה. כך מביא שם רבי יונסון אייבשיץ ביאור בדברי חז"ל, בדברי הפסוק הזה. ראיתי באחד מבארי התנ"ך, אני כבר לא זוכר אפילו מי אומר את זה, הוא אומר שעם ישראל לא רצה להשתמש בחץ וקשת להריגה. למה לא רצו להשתמש בזה? בגלל שהם אחזו שהמושג של הבא להורגך השכם להורגו זה רק כשהוא בא עם חרב לידך. אדם שבא עם חרב מולך ורוצה להרוג אותך, זה הבא להורגך השכם להורגו.
אבל ישנו בן אדם במרחק של 30 מטר, מי אמר לך שהוא יהרוג אותך? אתה רואה נכון, הוא הולך עם חרב, אז מי אמר לך שהוא בא להרוג? אולי סתם. אז עם ישראל היה לו קשה לבצע את מעשה ההריגה, כי הדרך לבצע מעשה ההריגה למרחק אי אפשר לעשות באמצעות חרב, רק באמצעות חץ וקשת. אז הם טענו שחסר בישרות אם אתה הורג בצורה הזאת, ולכן הוא אמר ללמד בני יהודה קשת, הלא היא כתובה על ספר הישר. הם אמרו שאז ישרת בתור ישרות זה לא דרך להרוג בחץ וקשת, אלא רק באמצעות חרב. עכשיו הוא אומר, לאחר שכך נהרגו שאול ויונתן, צריך ללמד אותם את הדרך להשתמש בקשת. כך ראיתי פעם אחד המבארים שמבארר שם בשמואל, בשמואל ב'. הגמרא כאמור במסכת עבודה זרה לומדת שספר דברים נקרא בשם ספר הישר בגלל הפסוק שמופיע בפרשת השבוע, ועשית הישר והטוב בעיני השם. בא מהרש"א במקום במסכת עבודה זרה ושואל שאלה על דברי הגמרא. שואל המהרש"א, האם בגלל פסוק אחד שמופיע בספר דברים זה סיבה שצריך לקרוא לספר הזה בשם ספר הישר? הוא אומר, אם אתה הולך על פסוק אחד, אז גם בספר שמות אתה יכול לקרוא לספר הזה בשם ספר הישר. למה? כי בספר שמות גם ככתוב כדברים האלה, והישר בעיניו תעשה, והאזנת למצוותיו ושמרת כל חוקיו, כל המחלה אשר שמת במצרים לא אשים עליך, כי אני השם רופאך. אז גם שם הופיע המילה הישר. אז למה אתה לא קורא לספר שמות בשם ספר הישר? בגלל מילה אחת שכתוב הישר כאן בפרשה, לכן נקרא הספר הזה בשם ספר הישר? כך שואל המהרש"א. הבן יהוידע אומר כפשוטו שספר הישר נקרא ספר דברים בגלל שמופיע לא רק פעם אחת המילה ישר. הפעם הראשונה שהוא מופיע זה פרשת ואתחנן. אבל מפרשת ואתחנן ואילך הוא ממשיך כמה וכמה פעמים מביאה התורה את הציווי לעשות את הטוב הישר. בפרק י"ב פסוק כ"ה, למען יטב לך ובניך אחריך כי תעשה הישר בעיני השם. פרק י"ב פסוק י"ח, שמור ושמעת את כל הדברים האלה אשר אנוכי מצווך, למען יטב לך ולבניך אחריך עד עולם כי תעשה הטוב והישר בעיני השם אלוקיך. פרק י"ג פסוק י"ט, כי תשמע בקול השם אלוקיך לשמור את כל מצוותיו אשר אנוכי מצווך היום, לעשות הישר בעיני השם אלוקיך. פרק כ"א פסוק ט', ואתה תבער אדם ענקי מקרבך, כי תעשה הישר בעיני השם. בספר שמות הוא מופיע פעם אחת, כאן זה חוזר על עצמו. הפעם הראשונה שזה מופיע, זה מופיע בפרשת ואתחנן. אני לא נכנס לזה שפרשת האזינו, הקדוש ברוך הוא נקרא, צדיק וישר הוא. הקדוש ברוך הוא ההנהגה שלו, היא הנהגה של ישרות. אומר הבן יהוידע, עכשיו תבין פשוט מאוד מדוע נקרא הספר הזה בשם ספר הישר, כי זה חוזר על עצמו בריבוי עצום, פעם אחר פעם הציווי ועשית הישר והטוב. בא המהרש"א ואומר תירוץ אחר. אומר המהרש"א, פסוק אחד קודם לציווי של ועשית הישר והטוב אומרת התורה, שמור תשמרון את מצוות השם אלוקיכם ועדותיו וחוקיו אשר ציווך. פסוק לאחר מכן, ועשית הישר והטוב בעיני השם. אומר המהרש"א כך, ונראה לי, ובכל דוקטי דמייטינן הגקרא, ועשית הישר והטוב, מייטינן לי לעניין לפנים משורת הדין. איפה שכתוב ועשית הטוב הישר, כמו שרש"י מביא כאן, הציווי ועשית הטוב הישר מחייב אותנו לנהוג לפנים משורת הדין. והיינו, אומר המהרש"א, משום דבקרא דלעיל מיני כלל כל חלקי המצוות. פסוק אחד קודם כתוב שהתורה מצווה אותך לשמור את הכל, שמור תשמרון את מצוות השם אלוקיכם ועדותיו וחוקיו אשר ציווה. אז הוא ציווה אותך לשמור את הכל, והוסיף ויקרא דבטרי, פסוק אחד אחר כך הוא הוסיף ועשית הישר והטוב, שאינו בכלל המצוות, זה לא בחלק המצוות שנאמר בפסוק קודם לכן, אלא התורה מצווה אותך תעשה הישר לפנים משורת הדין, כי הוא טוב בעיני השם אף על פי שלא ציווך על זה. ועל זה נקרא הספר משנה תורה ספר הישר, לפי שהוא נוסף על התורה בכמה מצוות הישרים והטובים בעיני השם. אומר כאן המהרש"א תירוץ נפלא שמופיע כאן ביאור חדש לגמרי.
חוץ מהמצוות שהקדוש ברוך הוא ציווה אותך, עדותה וחוקה אשר ציווה, יש לך ציווי חדש לעשות הטוב והישר בעיני השם. הרמב"ן כאן בפרשה, כותב הרמב"ן על הציווי של ועשית הטוב והישר: על דרך הפשט יאמר, תשמרו מצוות השם ועדותיו וחוקיו, ותכוון בעשייתן לעשות הטוב והישר בעיניו בלבד. ומה ניתב לך? הבטחה. יאמר כי בעשותך הטוב בעיניו ייטב לך, כי השם מיטיב לטובים ולישרים בליבותם. ורבותינו בזה מדרש יפה אמרו, תעשה הטוב והישר זו פשרה ולפנים משורת הדין. והכוונה בזה, כי מתחילה אמר שתשמור חוקה ועדותיו אשר ציווך. בהתחלה אמר הקדוש ברוך הוא, אתה תשמור את החוקים כאשר ציוויתי אותך. ואתה יאמר, גם באשר לא ציווך, תן דעתך לעשות הטוב והישר בעיניו, כי השם אוהב הטוב והישר. חוץ מהציווי על קיום המצוות, יש לך ציווי חדש כאן. והציווי הוא לעשות את הטוב והישר בעיני השם. למה הכוונה? אומר הרמב"ן, וזה עניין גדול, לפי שאי אפשר להזכיר בתורה כל הנהגות האדם עם שכנה ורעב וכל מסעו ומתנו ותיקוני היישוב והמדינות כולם. לא שייך, אומר הרמב"ן, להזכיר בתורה את ההתנהגות שישנו בין אדם לחברו ולהרחיב את הנושא על כל הפרטים והדינים שנמצאים בו. הלכות שכנים זה מאות מאות של הלכות, אבל הקדוש ברוך הוא נתן לך כלל, והכלל הזה הוא כלל ברור: תעשה את הטוב והישר בעיני השם. המעשה שלך צריך להיות לא רק מעשה על פי הלכה, הוא צריך להיות מעשה שגם יהיה טוב בעיני השם וגם ישר בעיני בני אדם. התורה לא כותבת לך, סתם כמשל אני מביא דוגמה, התורה לא כותבת לך שאסור לך ללכלך את חדר המדרגות. חדר המדרגות יש לך חלקים ואתה יכול להפיל שקיות בחדר המדרגות. מצד ההלכה אני לא יודע אם יש איסור להפיל לכלוכים בחדר המדרגות, לא יודע. אבל דבר ראשון, זה שטח שלי, החלק שלי, זה ליד הדלת שלי, זה יכול להיות. אבל הקדוש ברוך הוא אומר, תשמע, יש דבר שנקרא היגיון בריא. השכל אומר, אל תתנף רכוש של הסביבה, אל תתנף את זה, זה ההיגיון הבריא של הבן אדם. אומר הרמב"ן בהלכות שכנים, ההיגיון אומר לנהוג בדין של ועשית הטוב והישר. ומסיים הרמב"ן, ואחר שהזכיר הרבה הלכות שקשורות ללא תלך אכיל בעמך, לא תיקום ולא תיטור, לא תקלל חרש וכו' וכו', חזר לומר שתעשה הישר והטוב בכל דבר, אז שתיכנס לפשרה ולפנים משורת הדין, וכגון מה שהזכירו בדין הדבר מצרה, ואפילו מה שאמרו פרקו נאה ודיבורו בנחת עם הבריות, עד שיקרה בכל עניין תם וישר. הרמב"ן כאן כותב חידוש גדול, הוא מכניס כאן את דברי הגמרא במסכת יומא דף פ"ו, שהגמרא שם מדברת על העניין של קידוש השם. אומר הרמב"ן, זה נלמד מ"ועשית הישר והטוב", שאנשים יוכלו להצביע עליך ברחוב ולהגיד, הראו את האדם הזה במתוקנים מעשיו, תראו את האדם הזה, כמה האדם הזה המעשים שלו נכבדים, כמה המעשים שלו יפים. זה נכנס בציווי של ועשית הטוב הישר בעיני השם. עד כאן דברי הרמב"ן. ולאחר דברי הרמב"ן אני חושב שנוכל להסביר, להתחיל עכשיו את השיעור ולהבין מה מונח בעניין הזה של לפנים משורת הדין. ישנה גמרא במסכת ברכות בדף י"ז, אומרת הגמרא, רבי יוחנן כתב ומסיים ספרה דאיוב. רבי יוחנן, כשהוא סיים ללמוד את ספר איוב, הוא נתן סיכום לספר איוב: סוף אדם למות, סוף בהמה לשחיטה, והכל למיטה הם עומדים. אשרי מי שגדל בתורה ועמלו בתורה ועושה נחת רוח ליוצרו, וגדל בשם טוב ונפטר בשם טוב מן העולם וכו'. בגמרא הזאת כתוב יסוד נורא: יכול להיות אדם שגדל בתורה ועמל בתורה והוא לא עושה נחת רוח ליוצרו. תגיד, איך ייתכן? הוא הרי גדל בתורה והוא עמל בתורה, איך יכול להיות שהוא לא עושה נחת רוח ליוצרו? אם האדם לא מתנהג לפנים לשורת הדין ולא עושה הטוב והישר בעיני השם, הוא יכול להיות גדול בתורה ועמל בתורה
והוא לא עושה נחת רוח ליוצרו. נחת רוח ליוצרו, אומרת התורה, זה עשית הישר והטוב בעיני השם. תתנהג לפני משורת הדין. אם בן אדם לא מבטר לשני, אדם עומד על שלו, אומר יקוב הדין את ההר, אדם כזה יכול להיות שהוא עמל בתורה, אבל הוא לא האיש הישר בעיני השם. חסר לו את העושה נחת רוח ליוצרו. עושה נחת רוח ליוצרו, אומר הרמב"ן, זה אדם שהולך ברחוב ואנשים מצביעים עליו ואומרים, ראו מה מתוקנים מעשיו, אשרי אביו שגידלו, אשרי רבו שלימדו תורה, כשאנשים מצביעים ואומרים, איזה בן אדם זה. זהו האדם שעליו נאמר שהוא עושה נחת ליוצרו. במעשים האלה, כשבן אדם מתנהג בצורה שאנשים מצביעים עליו ויודעים לומר שהאדם מתנהג כמו שצריך, זהו האדם שניתן להצביע עליו שהוא נוהג לפני משורת הדין. הרמב״ם בהלכות דעות פרקי הלכה י"ג כותב הרמב״ם, מסעו ומתנו של תלמיד חכם באמת ובאמונה, אומר עליו לה ועל הן הן, מדקדק על עצמו בחשבון ונותן ומבטר לאחרים, כשיקח מהם לא ידקדק עליהם ונותן מהמקח לאלתר, ואם יתחייבו לו אחרים בדין מעריך ומוכה להם ומלווה וכונן, ולא ירד לתוך אומנות חברו ולא יצר לאדם לעולם בחייו. כללו של דבר יהיה מן הנרדפים ולא מן הרודפים, מן הנעלבים ולא מן העולבים. ואדם שעושה את המעשים האלה, אומר הרמב״ם, עליו הכתוב אומר, ויאמר לי עבדי אתה ישראל אשר בך את פער. הרמב״ם כולל את העניין של ההתנהגות של התלמיד חכם, שיודע לוותר לשני, שיודע למחול לשני, אדם שיודע להלוות לשני, הוא לא יורד לתוך אומנות חברו, אדם כזה עליו ניתן לומר ישראל אשר בך את פער. זה חלק בלתי נפרד מתעשה הישר והטוב בעיני השם. האמת היא שזו המשנה בתחילת פרק ב' באבות. רבי אומר, איזו היא דרך ישרה שיבור לו האדם. אומר רבי, לא רק הדרך שהוא עושה טוב בעיני השם, איזו היא דרך ישרה שיבור לו האדם, אומר רבי, כל שהיא תפארת להוסע ותפארת לו מן האדם. אומר המדרש שמואל, מה פירוש הדבר? תפארת להוסע, הכוונה תפארת לקדוש ברוך הוא. כמו שכתוב בפסוק, ישמח ישראל בעושיו, בני ציון יגילו במלכיו. הכוונה שהקדוש ברוך הוא יהיה מאושר במעשה שלך, וגם בני האדם יהיו מאושרים במעשה שלך. התואר של ישר, התואר של לפני משורת הדין, זה התואר שהקדוש ברוך הוא רוצה אותו, הוא התואר שניתן לאבות הקדושים שנקראו ישרים, הוא התואר שהשם ברא את האדם ישר והם ביקשו חשבונות רבים, והוא התואר שהקדוש ברוך הוא נתן לעם ישראל, כמו שאנחנו אומרים למי שאומר לפני הקורבנות, ומשמחתך ששמחת בו, קראת את שמו ישראל וישורון. ישורון זה הכינוי של אדם שנוהג לפני משורת הדין. כותב הנציב, בפתיחת ספר בראשית, כותב הנציב, נקרא שני שורות, והעניין זה נתבהר בשירת האזינו, על הפסוק, הציר עצור תמים פועלו ככל דרכיו משפט, אל אמונה ואין עוול צדיק וישר הוא. כותב הנציב, שבח ישר הוא על הנאמר להצדיק דין הקדוש ברוך הוא בחורבן בית שני. התואר צדיק וישר הוא זה להצדיק את מעשיו של הקדוש ברוך הוא בחורבן בית שני, שהיה הדור עיקש ופטלטול, ופירשנו שהיו צדיקים וחסידים ועמלי תורה, אך לא ישרים בהליכות עולמם. אנשי בית שני היו צדיקים וחסידים, אבל לא ישרים. התואר של ישר, אומר רש"י, במסכת תענית דף ט"ו, אומר רש"י, התואר של ישר הוא תואר יותר גדול מתואר צדיק. אדם יכול להיות צדיק באורחותיו, אבל לא ישר, כי להיות ישר צריכים לנהוג לפני משורת הדין. אנשי בית שני, כותב הנציב, לא נהגו לפני משורת הדין. והיות והם לא נהגו לפני משורת הדין, על זה חרב הבית. אם ככה, נוכל עכשיו בסייעתא דשמיא להבין את כל היסוד הזה של פרשת השבוע, פרשת ואתחנן, שיוצאת לאחר תשעה באב,
לנסות ולהבין את התיקון שיש בפרשה הזו, אם נוכל לתקן את מה שהיוותנו בחורבן בית שני, נזכה בעזרת השם לראות באמת ונחמו נחמו עמי, כי כאן כתוב התיקון לנושא של חורבן הבית. בסוף אגדות החורבן במסכת גיטין בפרק הנזקים בדף נ"ח מביאה הגמרא סיפור נורא שרבי יעקב עמדין בספרו בביאורו על הגמרא כותב רבי יעקב עמדין שהגמרא אומרת שעל המעשה הזה שתכף נביא אותו נחתם גזר דינם של ישראל לחורבן. זה מוכיח לך, כותב רבי יעקב עמדין, שישנם מעשים שלכאורה אינם מעשים חמורים, אבל אף על פי כן הקדוש ברוך הוא הולך ומעניש על המעשה הזה יותר מהכל. למה כוונתו? מספרת הגמרא מעשה נורא, מעשה באדם אחד שנתן עיניו באשת רבו. מדובר באדם אחד, והאדם הזה לא היה רבי, הכוונה ראש ישיבה, אלא רבו, אומרת הגמרא, ושוליה דנגר יבא. היה אחד נגר, היה מורה לנגרים, ולמדו אצלו הרבה נגרים את תורת הנגרות. והיות והוא לימד אחרים תורת הנגרות, הסתובבו אצלו בנגריה כל מיני טיפוסים, ואחד מן הנגרים האלה, הצעירים, נתן את עיניו באשת הנגר, הרב נגר הזה. הוא לא נגע בה, הוא לא עשה אחרו שום מעשה, כך לכאורה משתמע בדברי הגמרא. יום אחד, כוכבו של הרב נגר הזה דרך, לא היה לו כל כך הרבה פרנסה כמו מקודם, והוא נזקק לכסף מזומן. כדי לקנות סחורה, כדי להמשיך לקלקל את מעשה בנגריה, נו, מה עושים? הולכים לתלמיד שלו, הנגר הזוטר, ומבקשים ממנו הלוואה. אמר לו הנגר הצעיר, אין בעיה, אומר, אני אתן לך הלוואה כמה שאתה צריך, שלח את אשתך, ואני אתן לה כמה כסף שאתה צריך, היא תחתום לי שהיא קיבלה את ההלוואה, ואני אשחרר אותה. שיגר אשתו אצלו. הרב נגר שלח את אשתו אל הנגר ג'וניור כדי לקחת את ההלוואה. הנגר הצעיר הזה בכוונה תחילה השאיר את אשר הנגר בעיר בכל מיני טענות ומענות, הכסף לא הגיע, אין ברינקס, מחר יהיה, מחרתיים יהיה, סתם משך אותה בעיר. הגיע הלילה, היא הלכה לישון באיזה בית הערכה, בבוקר היא קמה, אמר עכשיו לא הגיע, אחרי צהריים משך אותה בעיר שלושה ימים, ואחרי שלושה ימים נתן לה את הכסף, אמר תחתמי שקיבל, והלכה. הנגר המבוגר רואה אשתו לא חוזרת, נכון, מרחק הליכה שלוש חמש שעות, אבל בסדר, כבר כמה ימים חולפים הוא לא מגיע, איפה אשתו? סוגר את הנגריה, הולך בדרך לנגר הצעיר, אומר לו איפה אשתי? אומר מאיפה אני יודע? הנה הפתח, חתמה, קיבלה את ההלוואה, 20 אלף דולר, חתמה לי, הלכה הביתה, מה אני יודע, אני עוקב אחריה. אני רק יכול להגיד לך, סתם, מדברים פה בשכונה, לא שאני יכול עם אחריות. שמעתי שהיה איזו התקפה של פושטקים מחוץ לכפר שלנו, התעללו בכל מיני אנשים, יכול להיות שהיא גם כן מאלה שעברו התעללות. ככה אומר הנגר הצעיר לנגר הזקן, לזקן, הרבה שלו בנגרות, יכול להיות שהוא גם צעיר כמותו. אומר לו, כך שמעתי אני, אבל לא, זה לא מוסמך, אתה יודע, סיפורים אין להם מקור, אבל כך דיברו בעיר. טוב, שומע את זה הנגר, הרבה שלו אומר, מה, דבר כזה היה, השם ירחם, אומר, רק זה מה שחסר לי, שבאמת זה מדובר כאן באשתי. אומר לו, מה קרה, מה אתה בטראומה? אומר, מה זה, מה אני בטראומה? אני צריך לגרש אותה. אומר, נו, אז תגרש אותה. מה זה לגרש אותה? כתובה, נתתי 100,000 דולר, ואיפה אני אקח עכשיו 100,000 דולר? הוא אומר, זה לא בעיה, אני אלווה לך 100,000 דולר בעשרה תשלומים, כל שנה תחזיר לי 10,000 דולר לפני 10 שנים. תשמע, כזה רודף צדקה וחסד לא היה לו מזמן. גם נתן לו 20,000 דולר לנגריה, גם מוכן לתת לו עכשיו 100,000 דולר על הכתובה. ממש רודף צדקה וחסד.
חוזר הביתה, אומר אשתו, איפה היית שלושה ימים? מה שאתה אומר, הייתי? הייתי אצל הנגר, ברינס בא, ברינס לא בא, הר, האין, משכה אותי פה, עד שהגיע, מה את מספרת לי שיפורים? אז ספרי מה היה שם מחוץ לכפר, ספרי מה עשו הבריונים. לא יודע מה הבריונים, לא יודעת מה אתה רוצה. סתם את משקרת, בואי מחר לרב, כותבים גט, אומר בבקשה, $100,000, התחייבתי, הנה יש לך $100,000, לכי לך עם טובים ושלום. גירש אותה. נו, עכשיו יש כאן נגר, שהוא הרבה של הנגרים, גרוש, אשתו גרושה, ויש נגר ג'וניור, שהוא כנראה היה רווק, נו, עכשיו יש לו את אשת אדונו, כשהיא פנויה. מחכים את הזמן שצריך לחכות בין הנישואים לקידושין, הוא מציע לנישואים, נו, ברוך השם, ומתחתנים בשעותו בו מוסלחס. גם דחה באישה חדשה, וגם החזיר את $100,000 שלו. תפס שני ציפורים מכה אחת. גם החזיר בחזרה בדרך עקיפה את מה שהוא הלווה לחבר שלו, חזר בחזרה לכספת, אותו דולרים עם אותו גומי. לא השתנה שום דבר, חזר בחזרה בדרך עקיפה. יופי. בחלוף הזמן, הנגר המבוגר אומר את הגמרא, נשאר בלי פרנסה. לא הלך לו כמו מקודם. הוא צריך לשלם את ההלוואה של $10,000 הראשונים, לאחר שנה, שנת נישואים. צריך לשלם, ואין לו במה לשלם את ההלוואה. הוא בא לתלמיד שלו, ואומר לתלמיד שלו, תשמע, אין לי ממה לשלם לך את ההלוואה, צריך לתת לך $10,000, אין לי כסף. הוא אומר לו, התלמיד שלו, לא בעיה, הוא אומר, בוא תעשה עימי בשביל הכסף הזה, מה, אתה צריך להחזיק נגריה? בוא תעבוד אצלי. אני אחזיק אותך, אתה תעבוד אצלי בנגריה, אתן לך $2,000 בחודש. תקבל 7,200 שקל לחודש, תחזיר לי מזה $850 לחודש, ואת השאר תוכל להשתמש. גם תעבוד אצלי בנגריה, אחרי הנגריה תעבוד אצלי בבית, תעזור לנו בעבודות הבית, אמר בבקשה. הכניס את הרבה שלו לעבוד אצלו בבית בנגריה, ואחר הנגריה הוא הסתיר אותו בבית כדי שיעשה עבודות ניקיון. אומרת הגמרא, והיו יושבים ואוכלים ושותים. הנגר הצעיר ואשת הנגר הזקן יושבים ביחד, בעל ואישה אוכלים ארוחת ערב, והוא עומד ומשקה עליהם. הנגר לשעבר, הרבה שלו, הוא המלצר, הוא אומר, מה תרצו לאכול? צ'יפס עם קטשופ או עם לפון חמוץ? הוא מגיש להם, הוא המלצר שלהם. והיו דמעות נושרות מעיניו ונופלות בכוסיהן. כשהוא היה מגיש להם את האוכל, הוא היה בוכה. הוא צריך לשרת את הנגר הצעיר, הוא צריך לשרת את אשתו לשעבר. הוא צריך להגיש לאוכל בגלל המצב שלו. והיו דמעות נושרות בעיניו ונופלות בתוך הכוסות של הזוג הזה. אומרת הגמרא, ועל אותה שעה נחתם גזר דינם. זה היה חתימת הדין על חורבן בית שני. אומר רבי יעקב עמדין, רבותיי, מכאן ברור שיש אבון שאינו מפורש ומבואר בשום מקום, והוא חמור מאוד וסנוי בעיני המקום יותר מעבירות החמורות להעניש הרבים בעבורו בשביל שאינם חוששים לו כלל. תסתכלו על המעשה ותחשבו, אין כאן גילוי עריות, אין כאן עבודה זרה, אין כאן שפיכות דמים, אין כאן חילול שבת, מה יש כאן? עבר אולי על יסח מויד, הוא חמד, הוא לא עשה שום מעשה, חמד, יכול להיות שהוא חמד בליבו, רק הגמרא אומרת, מעידה שהוא חמד אותה. הוא חמד את אשת בעל הבית שלו, ונכון, הוא עבד עליו. הוא שיקר אותו, הוא אמר לו, שמעתי שזה פושטקים התעללו באנשים מחוץ לכפר. אמר, עשה עוד דבר, הוא משך אותה שלושה ימים עד שהוא נתן לה את הכסף כדי שהוא יוכל להביש על זה את הסיפור. שום מעשה כאן הוא לא מעשה שמחייב מוות. שום מעשה הוא לא מעשה שמחייב חורבן הבית. אבל אומרת הגמרא, על זה נחתם גזר דינם. למה? פשוט מאוד. בשעה שאתה חושב על חורבן הבית, המעשה הזה הוא המעשה שאיננו בכלל ועשית הטוב והישר. יכול להיות שאין בו אבון,
אבל הוא חסר בהטוב והישר. אז מה יש אם הוא חסר בהטוב והישר? אם הוא חסר בהטוב והישר, זה גרם את חורבן הבית. למה? תכף נראה. זה היסוד שרבותינו לומדים מהמעשה הזה בגמרא. כדי שנבין על מה נחתם גזר דינם במעשה הזה שאיננו הטוב והישר, אנחנו נדרשים לדברי חז"ל. אנחנו קצת נפליג למחוזות אחרים, אבל בעזרת השם לקראת הסוף נסגור את המעגל ונבין על מה אנחנו רוצים להגיע. בכל תפוצות ישראל אמרו בתשעה באב את הפיוט של אלה אזכרה, שמדבר על עשרה הרוגי מלכות. אשכנזים נוהגים לומר את הפיוט הזה גם בתפילת המוסף של יום הכיפורים. בני עדות המזרח לא אומרים את זה ביום הכיפורים, הם אומרים את הפיוט הזה רק בתשעה באב. זה פיוט שעוסק בעשרה הרוגי מלכות, עשרה הרוגי מלכות שאחד מהם הוא היה רבי ישמעאל כהן גדול. הוא היה אחד האנשים שנהרגו שם. ואנחנו רוצים לקרוא את דברי המדרש ולהשתמש בזה להבין את היסוד הזה שלפנים משורת הדין, אבל רק להקדים איזושהי הקדמה קצרה. באוצר המדרשים מופיע כל הסיפור במדרש אלה אזכרה, המדרש שעוסק בעשרה הרוגי מלכות. והמדרש כאן מתאר בתואר נורא, בסילודין, את מה שנעשה עם עשרה הרוגי מלכות. מה שאנחנו קוראים בתשעה באב, מה שאנחנו קוראים ביום הכיפורים, זה ממש תמצית למה שמופיע במדרשים, וזה פשוט דבר נורא. עברתי את זה בתשעה באב, פשוט אין לב שלא נצווה כשאתה קורא את הדברים האלה בפנים, פשוט זה לא יאומן כיצד אותם עשרה הרוגים שילמו בחייהם. כתוב כאן במדרש שהקיסר של רומא ביקש מהם שיתרגמו לו את התורה, והם תרגמו לו את התורה. בהתחלה הם סיפרו את הסיפור של אחי יוסף, ולאחר שהם סיפרו לו את הסיפור של אחי יוסף, הוא הגיע לפסוק בפרשת משפטים, ששם אמרה התורה שגונב איש ומחרו ונמצא בידו מות יומת. והוא שואל אותם, האם מישהו שילם על כך כבר בחייו, על מה שעשרת השבטים הלכו ומחרו את יוסף? הוא הביא להם את הפסוק על מכרם בכסף צדיק ואביון בעבור נעליים. אומר המדרש שבשעה שהוא קרא להם, הוא קרא להרוגי המלכות הללו כדי שיסבירו לו את העניין הזה של גונב איש ומחרו, הוא הלך וכיסה את כל החדר בנעליים, תח אותו רשע את הבית במנעלים כדי שיכירו באיזה דבר מכרו את יוסף, ואמר להם, וכי אדם יפה כי יוסף מוכרים אותו ב-20 כסף. וכך הוא שואל אותם כל מיני שאלות, למה זרקתם אותו לבור. וכך זה הולך הלאה והלאה, עד שהוא אומר להם, רבותיי, מימות אבותיכם לא נמצאו ככם, מהימים של האבות הקדושים, מהימים של שבטי קהל, לא נמצאו אנשים בסדר גודל כמוכם, ולכן אני תובע עכשיו שאתם תשלמו את המחיר שהשבטים הלכו ומכרו את יוסף. אמרו לו, זמן תנה לנו 3 ימים, אנחנו לא יכולים לענות לך כרגע תשובה, תן לנו זמן של 3 ימים כדי שנעלה למרום ונברר האם באמת כך יצא הגזירה. הם חיפשו מי שיעלה למרום ומצאו, הטילו את התפקיד על רבי ישמעאל כהן גדול. אמר להם רבי ישמעאל כהן גדול, אני מוכן לקחת את זה על עצמי, אבל אתם תהיו שותפים איתי בזה שאני הולך להזכיר את שם השם. אנחנו אומרים בפיוט ביום הכיפורים, תיאר רבי שמואל עצמוי, רבי שמואל תיאר את עצמו והזכיר את השם בסילודין. הוא הלך להזכיר את השם בסילודין. אומר המדרש שהיה תואר יופיו של רבי שמואל כהן גדול כתואר יופיו של המלאך גבריאל. אומר כאן המדרש, 7 אנשים היה תוארם יפה ביותר בעולם. אדם הראשון, יעקב אבינו, יוסף, שאול, אבשלום, רבי אבאו ורבי ישמעאל בן אלישע.
אלה שבעת האנשים הכי יפים שהיו בבריאה, כי תוארו של רבי ישמעאל כהן גדול היה תוארו של המלאך גבריאל. פה המדרש מביא למה זה היה ככה, זה לא הנושא שלנו היום. הזכיר את השם בסילודין, באה הרוח ונשאתו והיה פורח באוויר ועולה לרקיע. בא גבריאל לקראתו והיה מספר לו כל דבר שהיה רוצה, ובאותה שעה שהזכיר את השם קיבלתו רוח שערה ועלתה אותו לשמיים. כיוון שעלה, אומר המדרש, פגע בו המלאך שנקרא מ-ט-ט ריש ואבנון, שהוא שר הפנים. אמר לו לרבי ישמעאל כהן גדול, מי אתה? אמר לו, אני ישמעאל בן אלישע כהן גדול. אמר לו, אתה ישמעאל שכונך משתבח בך כל היום ואומר, יש לי עבד בארץ כמוך, זיווה כזיווח ומראהו כמראה? אמר לו, אני הוא ישמעאל. שואל אותו המלאך, מה טיבך במקום הזה? מה פתאום הגעת לפה? אמר לו, גזירה נגזרה עלינו, גזירת המלכות להרוג 10 מחכמי ישראל, ועליתי לידע אם גזירה זו מן השמיים נקבלנה, ואם לאו שאיננה מן השמיים יכולים אנו לבטלה. שואל אותו המלאך, במה אתם יכולים לבטלה? אמר לו, בשם. אמר לו שר הפנים, אשריך שגילה לכם הקדוש ברוך הוא סור השם שלא גילה אותו למלאכי השרת, שאתם יכולים לבטל את הגזרות בשם המפורש. אמר לו המלאך, בני, שמעתי מאחורי הפרגות בת קול צובחת ואומרת, 10 מחכמי ישראל מסורים למלכות. שמע מזה רבי ישמעאל כהן גדול, הוא הבין שזה גזרה משמיים, הוא העביר אותו שם על פני המזבח, מדרש מאוד ארוך. בקיצור, הוא שמע את תשובתו של שר הפנים, ירד למטה ומצא את חבריו בתענית ובתפילה. אמרו לו, מה בידיך, מה התשובה? אמר להם, לכו, רחצו, התהרו והלבישו תכריכים שגזרה היא מלפני הקדוש ברוך הוא. אמר רבי ישמעאל, כשבאתי והעדותי עדות זו מלפני כיסא הכבוד, סמכו חבריי, כל אותם אנשים שנגזרה להם הגזרה, הם סמכו וישבו לפני רב נחוניה בן הקנה ועשו משתה ושמחה. הם שמעו שזה הגזרה משמיים, הם עשו משתה ושמחה. וישב רבי ישמעאל ורבי שמעון בן גמליאל והיו שמחים ומתאבלים. מתאבלים משמאל שנכנסה עליהם גזרה של מיטה משונה, ושמחים ומרקדים מימין על שהבטיחה מהקדוש ברוך הוא שהם שקולים כבני יעקב, שמימות אבותיכם לא נמצאו ככם, הם כמו השבטים. ולא עוד אלא שאמר להם, אלוקי ישראל יקבל נפשותינו קורבן לעשות מהם נקם ברומי הרשעה. נגילה ונשמחה וכינור ועוגב, בוא נרקוד. והיו יושבים ועוסקים מלכות הפסח עד שלא הספיקו לגמור את ההלכה של קוטח הבבלי. הגיע האגמון של מלך וחרבו שלופה בידו, אמר להם, עדיין לבבכם פנוי בתורה ואתם יודעים שקיצכם שנקצרה עליכם דין מיטה? איך אתם מסוגלים עכשיו לדבר על קוטח הבבלי? אתם יודעים שעכשיו אתם הולכים למות. כתוב כאן שהגיע השליחו של האגמון, מבקש ממנו רבי שמואל בן אלישע, הרגני נא הרוג, תוציא אותי ראשון להורג, כדי שאני לא ארג במותו של חברי. הוא מבקש ממנו את זה, אמר לו, התחל בי, שאני כהן גדול ובן כהן גדול מזרע אהרון הכהן, הרגני תחילה ועל הרי במיטת החכמים. אמר לו רבי שמעון בן גמליאל, לא כן,
אני נשיא בן נשיא, אני רבי שמעון בן גמליאל נשיא ישראל, הרגני תחילה, תוציא אותי להורג ראשון, ועל ערה במיטת חברי. אמר להם האגמון, נחש ציפוני, הפילו גורלות ביניכם, אל תריבו, תטילו גורל, מי שיצא הוא ימות. ונפל הגורל על רבי שמעון בן גמליאל. מיד פשט רבי שמעון בן גמליאל את צווארו, נטל אותו שליח הקיסר את החרב והתיז את ראשו. אומר לרבי ישמעאל, פשוט את צווארך. אמר לו רבי ישמעאל, כהן גדול, חייך, הנח לי רגע אחד שהפקה על הצדיק, תן לי רגע לבכות על החבר שלי. אמר לו, עשה. נטל רבי ישמעאל את ראשו של רבי שמעון בן גמליאל, ונתנו על הרכובותיו, ונתב עיניו על עיניו ופיו על פיו, וחותמו על חותמו, ואמר, אי הפה המתבבר בגבורה של תורה של עם קדוש וטהור, פה המוציא מרגליות מי יטמינך באפר, איך נכנסה עליך מיטה משונה כל כך? אמר לו אותו אגמון, ריקה, עד שאתה בוכה על מיטתו, בוכה על מיטתך, מה אתה בוכה על החבר שלך שמת? עכשיו אתה הולך למות. עוד שמדברים, שומעת ביתו של הקיסר צעקות, יוצאת החוץ על החלון ורואה הרוג אחד על הרצפה. לפתע היא רואה את היופי של רבי ישמעאל כהן גדול, והיא רואה את היופי שלו, היא רצה מהר לאבא שלה ואומרת לו, אבא, שאלה אחת יש לי אצלך. אמר לה המלך, שאלתך עשויה חוץ מישמעאל וחבריו, מה שתבקשי, אבל לא על 10 רוגי מלכות. אמרה לו, אבא, שאלתי שרציתי לשאול ממך בדבר הזה. אמר לה, לא תעשה שאלתך, אל תדברי על זה. אמרה לו, אם כן, אם אתה לא רוצה, תן לי רשות ואפשוט את אור פניו. בבקשה ממך, תן לי רשות להפשיט את האור של רבי ישמעאל כהן גדול, שאין כתואר יופיו, אומרים חז"ל, מתוך 7 אנשים היפים בעולם, ותואר יופיו כמלאך גבריאל. אמר המלך, בבקשה, הפשיטו אורות פניו ועודו חי. כיוון שהגיע הפושט למקום תפילין, התחיל רבי ישמעאל לצעוק צעקה גדולה ומרה, וישא את קולו ויבק. אמר לו אותו אדם שמוציא להורג, מפני מה לא בכית עד עכשיו? מה התעוררת עכשיו? עכשיו אתה מתחיל לבכות? אמר לו רבי שמואל בן אלישע, על נשמתי אינני בוכה, אלא על מקום שבו נתון מקום התפילים שקילפת, על זה אני בוכה, זה הבכי שלי. אמר לו, וכי עדיין אתה בוטח בשם השם? אם גדול הוא יבוא ויצילך עכשיו. וכתוב שנזדעזע העולם, והמלאכים רצו לקדוש ברוך הוא. תיאור דברי המדרש, מדרש מצמרר אודות רבי ישמעאל כהן גדול, שהגמרא במסכת עבודה זרה מספרת שאחת ל-70 שנה היו ברומא עושים שימוש עם קרקיפילו של רבי ישמעאל כהן גדול, שהיו מחפשים בן אדם צולע ועליו היו מלבישים את הקרקיפילו של רבי ישמעאל כהן גדול, והאדם הצולע היה צריך לשאת על גבו אדם שלם, והיו מסתובבים איתו ברחובות רומא ואומרים, רבותיי, מי שלא ראה יבוא ויראה. זה מחזה אחת ל-70 שנה, פעם אחת אפשר לראות את זה, אין פעם שנייה. הנושא הזה הוא נושא שצריך לדבר בו, אבל זה נושא שקשור יותר לפורים, זה הנושא של תחפושת, מה מונח מאחורי זה, אבל זה לא זה הנושא שלנו היום. שקראנו את מה שקרה עם רבי ישמעאל כהן גדול, כולנו מכירים את דברי הגמרא, גם מי שלא למד את הגמרא אף פעם, אבל ודאי מכיר את הגמרא הזאת משיר. בגמרא במסכת ברכות בדף זין מספרת הגמרא על אדם אחד בבריאה, ככה אני לפחות זוכר,
שהקדוש ברוך הוא ביקש ממנו ברכה. אומרת הגמרא במסכת ברכות דף זין, תניא אמר רבי ישמעאל בן אלישע, פעם אחת נכנסתי להקטיר קטורת לפני ולפנים, וראיתי הקטריקל קה השם צבקות שהוא יושב על כיסא רם ונישא, ואמר לי ישמעאל בני ברכני, הקדוש ברוך הוא מבקש ברכה מבשר ודם. אמרתי לו, יהי רצון מלפניך שירבשו רחמך את כעסך ויגולו רחמך על מידותיך, ותתנהג עם בניך במידת הרחמים, ותיכנס להם לפני משורת הדין. ונענה לי בראשו, כמשמלן שלא תהיה ברכת אדיוט קלה בעיניך. זוהי הגמרא, כולנו מכירים אותה. מי שקורא את הגמרא הזאת שואל את עצמו, האם זאת הברכה שצריך לברך את הקדוש ברוך הוא? הרי כל הברכה פה היא תמוהה. ברכה שייך לברך מישהו שהוא חסר לו משהו. אחד שחסר לו משהו, אתה מברך אותו שיהיה לו יותר. ברכה, הכוונה זה, ברכה זה כוונה לריבוי. מה שייך לברך את הקדוש ברוך הוא שהוא כליל השלימות? מה שייך לברך אותו? אבל הקדוש ברוך הוא אומר לו, ישמעאל בני ברכני. אני חושב שאילו היו מבקשים ממני לנסח נוסח של בקשה שהקדוש ברוך הוא מבקש לברך אותו, אני הייתי מנסח נוסח אחר, והייתי מבקש מהקדוש ברוך הוא שיגיע כבר הזמן, כמו שאנחנו אומרים בתפילת ראש השנה, שידע כל פעול כי אתה פעלתו, ויבין כל יצור כי אתה יצרתו, ויאמר כל אשר נשמה באפו, השם אלוקי ישראל מלך ומלכותו בכל משלה. שלא יהיה אדם בבריאה, יצור בבריאה, שלא יודע מי זה הבורא. זאת הבקשה שלדעתי הייתי אני מבקש, שלא יהיה אדם בעולם שלא יכיר את כוח מלכותו של הבורא. רבי ישמעאל מבקש ברכה אחרת, מבקש שהרחמים של הקדוש ברוך הוא יכבשו את הכעס שלו, ויגולו הרחמים על המידות, ותתנהג עם בניך במידת הרחמים, ותיכנס להם לפני משורת הדין. ועשית הטוב והישר, זה לפני משורת הדין. הקדוש ברוך הוא מבקש מאיתנו שאנחנו נתנהג לפני משורת הדין, ורבי ישמעאל כהן גדול מבקש מהקדוש ברוך הוא שיתנהג עם בניו לפני משורת הדין. מה כתוב כאן? מה הגמרא הזאת באה ללמד אותנו? כדי לבאר את יסודם של דברים, נקדים רעיון נפלא שמצאתי במאמרי יום הכיפורים בספר שערי אורה. שם עוסק הספר בי"ג מידות של רחמים. בין הדברים שהוא עוסק שם הוא בדברי גמרא במסכת גיטין באגדות החורבן. אומרת הגמרא, תנו רבנן, מעשה ברבי יהושע בן חנניה שהלך לכרך גדול שברומי. רבי יהושע בן חנניה, תלמידו של רבי יוחנן בן זכאי, הלך לכרך גדול שברומי. הוא הגיע לרומא והוא שמע ברומא שישנו ילד יהודי שכלו בבית הסוהר. ואלה שלומדים איתנו פרקי אבות, אנחנו עוסקים עכשיו ברבי יהושע בן חנניה, זה אחד הגמרות שבעזרת השם לנדר נעסוק בה בשבת. מעשה ברבי יהושע בן חנניה שהגיע לכרך גדול ברומא, ואמרו לו, תינוק אחד יש בבית האסורים, בכלא יש תינוק אחד, הכוונה לילד יפה עיניים וטוב רואי, וקבוצותיו סדורות לו טלטלים. אם אתה רואה שהלכו להגיד לרבי יהושע בן חנניה שיש שם ילד כזה, זה סימן שהיה מעשה נדיר. אם יש בית כלא שיהודים נמצאים שם, אז זה לא אירוע היסטורי שמודיעים לו יש ילד. אם יגידו לנו, שמע, אתה יודע, באבו כביר כלו יהודי אחד, אתה מבין שבאבו כביר יש יותר ממניין ויש כמעט שם יותר מ-500, זה לא אירוע היסטורי שבאים אומרים רבי יהושע בן חנניה יש ילד יהודי, והוא רץ מהר לשמוע מה קרה,
כנראה זה הדבר שהוא חד בדרה, לא הדבר כזה. ביקש רב יהושע בן חנניה לברר איזה, באיזה מקום הוא נמצא, באיזה כלא, באיזה אגף, באיזה חדר באגף, הראו לו, כאן, בבית הסוהר הזה, כאן בחדר הזה. אומר רב יהושע בן חנניה ברחוב, מבעד לחלום שהילד שומע אותו וצועק לו כך: מי נתן למשיסה יעקב וישראל לבוזזים? כך הוא צועק לילד. הילד יושב ברומא, ברומא לא שומעים פסוקים מהנביא. פתאום הוא שומע מישהו בחוץ, אומר לו: מי נתן למשיסה יעקב וישראל לבוזזים? ענה לו התינוק: הלא השם זו חתנו לו, ולא אהבו בדרכיו הלוך, ולא שמעו בתורתו. הילד מסיים לו את הפסוק מהנביא ישעיהו, וגורם אומר לו את הפסוק, זה המשכו של הפסוק, של מי נתן למשיסה יעקב וישראל לבוזזים. אמר רבי יהושע בן חנניה: מובטחני בו שמורה הוראה יהיה בישראל. ילד כזה חייב להיות מורה הוראה. העבודה, אני נשבע שאינני זז מכאן עד שהבדנו בכל ממון שפוסקים עליו. אני לא זז מכאן עד שאני אשלם כל הון שרוצים עליו, אני משלם. אמרו לו: זז משם עד שבדרו בממון הרבה, ולא היו ימים מועטים עד שהורה הוראה בישראל. מי זה הילד? את מי הוא פדה? ומנו, שואלת הגמרא, רבי שמואל בן אלישע. רבי שמואל בן אלישע, שאמרנו שתואר יופיו כמלאך גבריאל, אומרת עליו הגמרא: יפה עיניים, טוב רואי, קבוצם סדורות לא טלטלים. הוא מתחיל בפסוק, אומר בפסוק, אומר: זה ילד שיהיה גדול הדור. למה? הוא יודע את ההתחלה של הפסוק, הוא יודע לסיים אותו. דבר כאן לא מובן. בגלל שהוא יודע להתחיל את הפסוק, הוא יודע לסיים, לכן הוא יהיה מורה הוראה בישראל. לכן הוא הולך ופודה אותו בדמים מרובים. הרי אסור לבדות שבוי יותר מדמיו, מה הוא משקיע בו? לכאורה זה שהוא יודע פסוק ויודע לסיים אותו, זה לא סימן שיהיה מורה הוראה. ישנם הרבה אנשים שתגיד להם פסוק, ידעו לסיים אותם, ואין להם שום קשר עם הוראה. אין להם שום קשר. מה מונח כאן בעניין הזה? יש כאן כמה מהלכים לבאר את הגמרא. אנחנו נבחר מהלך אחד שקשור לנושא שלנו היום, ובשבת בעזרת השם נסביר עוד שני מהלכים לביאור העניין. בספר שערי הוראה הוא אומר דבר, יסוד נפלא, והיסוד הנפלא הזה הוא באמת פתח להבנת העניין. ישנה גמרא במסכת במציע בדף למד עמוד ב', תני רבי יוסף, והודעת להם, אשר יעשון זו לפנים משורת הדין. ואמר רבי יוחנן: לא חרבה ירושלים אלא שהעמידו דיניהם על דין תורה ולא עשו לפנים משורת הדין. הסיבה שחרב בית שני, אומרת הגמרא במסכת בבא מציע, כיוון שהאנשים לא עשו לפנים משורת הדין, ובתורה כתוב: ועשית הטוב והישר, זה לפנים משורת הדין. הם לא עשו לפנים משורת הדין, לכן נחרב הבית. שואל תוספות: ואם תאמר, הרי הגמרא ביומא בדף עמוד ב' אומרת: בית ראשון חרב בגלל עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים, ובית שני חרב בגלל שנאת חינם, אז איך זה מסתדר לך עם מה שהגמרא אומרת שחרב הבית בגלל שנאת חינם? אז התשובה הפשוטה השגורה: זה שלא ויתרו אחד לשני זה חלק מהשנאת חינם, כשאחד אוהב את מישהו מוותר לו. אבל אומר תוספות: הווה גרמה, זה וזה גרם. שואלים כל המפרשים על תוספות: מה פירוש דבר זה וזה גרם? הרי הגמרא אומרת שמה: לא חרבה ירושלים אלא שהעמידו דיניהם על דין תורה. משמע שזאת הייתה הסיבה. אם היה כתוב לא חרבה ירושלים בלי המילה אלא, חרבה ירושלים בגלל שהעמידו דיניהם על דין תורה ולא עשו למשורת הדין. אבל הגמרא מדגישה אלא, משמע שזאת הסיבה ותו לא. כדי להבין את היסוד הזה מביא הספר שערי הוראה, ספר אבני קודש, אבל האמת היא זה מופיע גם בספר תולדות אדם, ראיתי בכמה וכמה ביורים שמבארים את דברי הגמרא.
ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה מדברו. לקדוש ברוך הוא יש הנהגה, ישנה הנהגה שנקראת לפנים משורת הדין. זה מופיע גם כאן בפרשת השבוע. משה רבינו אומר רב לך, אומר לבני לוי, רב לכם בני לוי, והקדוש ברוך הוא אומר לו רב לך, אל תוסף לדבר אליי עוד בדבר הזה. יש הנהגה של מידה כנגד מידה. כתוב בחז"ל, בשעה שאדם עושה מעשה מסוים, אז הקדוש ברוך הוא נוהג בו באותה שיטה. במדרש זה מופיע, כך מביא גם הרמב"ן, השם צילך על יד ימיניך, הקדוש ברוך הוא נוהג איתך בשיטה של צל. כמו שאדם מוציא אצבע אחת לצל, מוציא לו אצבע, מוציא לו שתי אצבעות, שתי אצבעות, ככה הקדוש ברוך הוא נוהג איתך בהנהגה של מידה כנגד מידה. הרמב"ן אומר שזה מה שכתוב בפרשת שמות, שהקדוש ברוך הוא אומר למשה רבינו, הוא שואל אותו באיזה שם הוא יגאל את עם ישראל, הוא אומר לו אהקה אשר אהקה. אומר הרמב"ן, כשם שאתה הווה עמי, אני הווה עמך. זה ההנהגה של הקדוש ברוך הוא, במידה שאדם מודד, מודדים לו. אם ככה אומרים המפרשים, תירוץ נפלא. אמנם בית שני חרב בגלל שנאת חינם, וזאת הסיבה שחרב הבית. אז מה הגמרא אומרת שהבית השני חרב בגלל שלא עשו לפני משורת הדין? אומרים המפרשים, תירוץ נפלא. הקדוש ברוך הוא עמד כל הזמן בהמתנה להחריב את בית המקדש. למה? כי יש שנאת חינם. אבל כל זמן שאנשים נהגו בינם לבין עצמם בהנהגה שלפנים משורת הדין, כשאחד ויתר לשני, אמר הקדוש ברוך הוא, אם הם מוותרים אחד לשני, אז גם אני אוותר להם. הסיבה היא באמת בגלל שנאת חינם, אבל כל זמן שוויתרו, אמר הקדוש ברוך הוא, אם הם מוותרים, גם אני מוותר. בהנהגה של מידה כנגד מידה. אם ככה נוכל עכשיו להבין את היסוד הנפלא שאנחנו רוצים להגיע אליו, לבאר את העניין שלפנים משורת הדין. רק אולי לפני זה נקדים שני הקדמות קצרות, לא כתובות בספר שערי הוראה, אבל מבססות את מה שהוא אומר. ישנה גמרא במסכת תענית, בדף כ"ה עמוד ב', אומרת הגמרא, מעשה ברבי אליעזר שירד לפני התיבה, היה עצירת שמים, הוא ירד לפני התיבה ואמר 24 ברכות ולא נענה. ירד רבי עקיבא אחריו לפני התיבה ואמר, אבינו מלכנו, אין לנו מלך אלא אתה, מיד התחילו לרדת גשמים. אומרת הגמרא, הוי מרנן מרבנן. רבנן התחילו לרנן, להגיד שרבי עקיבא יותר גדול מרבי אליעזר. יצא בת קול ואמרה, לא שזה גדול מזה, אלא שזה מעביר על מידותיו וזה אינו מעביר על מידותיו. שואל רבי ישראל סלנטר, אם הוא מעביר על מידותיו, אז הוא יותר גדול. אומר רבי ישראל סלנטר, לא. רבי אליעזר היה שייך לבית שמאי, הוא היה שמותי. בית שמאי היה להם הנהגה בעבודת השם מקוב הדין את ההר. אם זאת ההנהגה שלהם, ככה זה עבודת השם. רבי עקיבא היה שייך לבית הלל. אומר רבי ישראל סלנטר, כשרבי אליעזר ירד לפני התיבה וביקש גשם, אמר הקדוש ברוך הוא, בואו נבדוק. מגיע גשם או לא מגיע גשם? לא מגיע גשם. אם לא מגיע גשם, אז ייקוב הדין את ההר. לא מגיע, לא מקבלים. כשירד רבי עקיבא לפני התיבה וההנהגה שלו היא לפנים משורת הדין, הוא תמיד מתנהג בהנהגה של לפנים משורת הדין. אומר הקדוש ברוך הוא, נכון, לא מגיע. אבל אם רבי עקיבא שנוהג בהנהגה של לפנים משורת הדין מבקש, צריכים לתת לו, כי הוא מתנהג בהנהגה של לפנים משורת הדין. מצאתי דברי מדרש מזעזע, מדרש איכה פרק ד', על הפסוק ידי נשים רחמניות בישלו ילדיהם. כולנו יודעים, מכירים את הפסוק הזה באיכו. ובמדרש מצאתי דבר נורא. רבונה בשם רבי יוסי אמר, אמר הקדוש ברוך הוא, לא מניחים אותי לפשוט ידי בעולמי. הקדוש ברוך הוא רוצה להחריב את הבית ולא נותנים לו. למה? בגלל שידי נשים רחמניות בישלו ילדיהם. זה סיבה שלא יחריב, זה סיבה שכן יחריב. אומר המדרש דבר נורא. אישה אחת היה לה בבית כיכר לחם. כיכר לחם הזה הספיק למשפחה שלה לארוחת ערב. אם אין את האוכל הזה, כולם נופחים את נשמתם. יש כיכר לחם. מה עושה בן אדם שיש לו כיכר לחם אחת לעברות לאכול בשביל עצמו? מה הוא עושה?
הוא אוכל את זה בשביל עצמו. שמע אישה שהשכנה שלה שיקלה את הבן, חוזרים מבית כברות, צריכים לאכול סעודת הבראה. סעודת הבראה לא אוכלים ממה שהם מבשלים בבית, אלא מה? ממה שהשכנים נותנים. לקחה את הכיכר לחם ונתנה את זה לשכנה, ומה קרה אצלה בבית? מתו הילדים. אומר הנביא, ידי נשים רחמניות בישלו ילדיהם. ברחמנות שהיא רחמה על האמא ההיא ששיקלה את הבן שלה, הביאה לה את הכיכר לחם והילדים שלה מתו. אומר הקדוש ברוך הוא, אני רוצה להרוס את בית המקדש, אני לא יכול, כי אם אחד עושה חסד עם השני, כזה חסד מגן על כל העולם, אז אני לא יכול להרוס את העולם. אני רוצה להחריב, אבל אני לא יכול. למה? כי ידי נשים רחמניות בישלו ילדיהם. הם עוצרים את מידת הדין שלי על ידי החסד שלהם. אם ככה, נוכל עכשיו להגיע לסיכום הדברים. בגמרא במסכת ראש השנה, בדף י' ז', אומרת הגמרא, כל המעביר על מידותיו, מעריכים לו, מעבירים לו הכל פשעיו. אדם שמעביר על מידותיו, מבטר, אז גם הקדוש ברוך הוא מבטר. אם אתה נוהג בדרך הזאת, גם הקדוש ברוך הוא נוהג באותה דרך. הגמרא שם מלמדת כמה וכמה סיפורים, שאנשים שוויתרו, העריכו להם חיים. אומר הספר שערי הורה, מגיע רבי יהושע בן חנניה לשערי הכלא. הוא לא שואל את הילד שאלה את תחילת הפסוק, מנתן למשיסה יעקב ישראל לבוזזים. רבי יהושע בן חנניה שאל את הילד שאלה. כתוב בי' ג' מידות של רחמים, השם השם כל רחום וחנון. שואלת הגמרא, מה זה השם השם? השם אחד, למה פעמיים? אחד השם קודש שיחטא האדם, ואחד השם לאחר שיחטא האדם. אחד הסייעתא דשמיא כדי שלא יחטא, ושם נוסף סייעתא דשמיא שהקדוש ברוך הוא יקבל אותו בתשובה. מבטיח לו הקדוש ברוך הוא שהוא יעשה תשובה, יקבל אותו. שואל רבי יהושע בן חנניה את הילד, מי נתן למשיסה יעקב ישראל לבוזזים, למה הקדוש ברוך הוא לא מקבל אותנו שיחזרו בתשובה אחרי שחטאו? הרי יש השם ראשון לפני החטא, ויש השם לאחר השם, לאחר החטא. אומר לו הילד, תשובה, הלו השם, השם השני שמופיע שם, זו חטאנו לו. אז הקדוש ברוך הוא לא מקבל אותנו בשם השני. למה? בגלל שלא אהבו בדרכיו הלוך, כדי לזכות לסייעתא דשמיא, שהשם לאחר החטא. אומר הקדוש ברוך הוא, אם תעשו כסדר הזה, אני מושיע אתכם. מה זה הסדר הזה? מהו רחום, הפתה רחום, מהו חנון, הפתה חנון. אם תלך בדרך שלי, תזכה לסייעתא דשמיא. רבי ישמעאל, ילד שיודע להבין שהסיבה שבא החורבן זה בגלל שלא הולכים בדרכו של הקדוש ברוך הוא, מהו רחום, הפתה חנון, עליו אומר רבי יהושע, הוא יהיה גדול הדור. הוא יהיה מורה הוראה. על מה הוא התכוון? אמר לו רבי שמואל בן אלישע, אם עם ישראל היה נוהג לפני משורת הדין, הקדוש ברוך הוא לא היה מביא חורבן. על מה חרב הבית? אומרת הגמרא במסכת בבא מציעא, הבית חרב בגלל שלא נהגו לפני משורת הדין. אם היו נוהגים לפני משורת הדין, הקדוש ברוך הוא לא היה מביא חורבן. היה שנאת חינם, אבל אם נוהגים לפני משורת הדין, הקדוש ברוך הוא אומר, אם הם נוהגים ככה, אני אנהג באותה דרך. אנחנו רוצים לסיים ולהבין עכשיו מה פרשת ואתחנן באה לאחר תשעה באב. כמו שאומר הטור, צומו וצלו, קודם כל צום תשעה באב ואחר כך פרשת ואתחנן. אם חורבן הבית השני היה בגלל שלא עשו לפני משורת הדין, אם מי שלא נוהג לפני משורת הדין הביא את החורבן, ידע את זה רבי ישמעאל כהן גדול עוד בתור ילד. כשהקדוש ברוך הוא אומר לו ברכני, מה הוא מבקש? ריבונו של עולם, אני יודע שעם ישראל לא נוהג בצורה של לפני משורת הדין, ואם עם ישראל לא נוהג לפני משורת הדין, לכאורה מגיע להם עונש, שאם הם לא עושים לפני משורת הדין, גם אתה לא תעשה.
מבקש רבי ישמעאל, יהי רצון מלפניך שיגולו רחמך על מידותיך, תתנהג ברחמים על המידות, ואז מה תהיה התוצאה? ותתנהג עם בניך לפני משורת הדין גם כשהם לא נוהגים כך. כי אם הם נוהגים כך, אז זה מידה כנגד מידה. מבקש רבי ישמעאל כהן גדול שבעוד באותו ילד ידע שהסיבה היא כי לא רצו בדרכיו הלוך. מבקש רבי ישמעאל כהן גדול ככהן גדול, אנא ריבונו של עולם, אם יגיע השעה שהם לא יתנהגו לפני משורת הדין, אל תשיב להם במידה כנגד מידה, ויגולו רחמך על מידותיך, ותתנהג עם בניך לפני משורת הדין. אם אנחנו ננהג אחד לשני לפני משורת הדין, נזכה כולנו בעזרת השם בקרוב לנחמו נחמו עמי, יאמר אלוקיכם במהרה בימינו אמן.